בואו נשאר בארצות הברית. נציגים מ-19 מדינות ובהן ישראל וכמה מדינות ערביות השתתפו בדיון מיוחד שערך הבית הלבן בנושא המשבר ברצועת עזה. הרשות הפלסטינית לא שלחה נציג לדיון, וזאת כחלק מהחלטתה להחרים את ממשל טראמפ בעקבות הכרת ארצות הברית בירושלים כבירת ישראל בדצמבר. על הדיון הטעון הזה בדיווח של טל איינריך. ערב טוב, אתמול בצל פרשת ניסיון חיסול ראש הממשלה הפלסטיני רמי חמדאללה בעזה וכאן בארצות הברית פיטורי מזכיר המדינה רקס טילרסון, התקיים בוושינגטון כנס שלם שמתמקד בסוגיה של המשבר ההומניטרי בעזה, כזה שמטרתו במקום לחכות לתהליך שלום או תוכנית שלום יציע כבר עכשיו פתרונות מעשיים ומיידיים לסוגיות בוערות בעזה כמו חשמל, מים, ביטחון, תעסוקה. ואת הכנס הזה ארגן ג'רד קושנר, יועצו הבכיר וחתנו של הנשיא טראמפ, וגם ג'ייסון גרין בלט, השליח המיוחד של ממשל טראמפ לסוגיית תהליך השלום במזרח התיכון. ולכנס הזה 19 מדינות שלחו נציגים, ביניהן גם מדינות ערביות שלישראל אין כל קשרים דיפלומטיים רשמיים, כמו בחריין, איחוד האמירויות, סעודיה, קטר, אומן, וגם ישראל שלחה את הנציג שלה, אלוף יואב פולי מורדכי, מתאם פעולות הממשלה בשטחים, ולשכת ראש הממשלה נתניהו גם בירכה על היוזמה הזאת והודתה לאמריקאים על כינוס הכנס. ומי לא הגיע לכנס, מי לא שלח נציגים? הרשות הפלסטינית. צריך להזכיר שאבו מאזן והרשות עדיין מחרימים את ממשל טראמפ בעקבות ההכרזה על ירושלים כבירת ישראל, אבל הפלסטינים גם כועסים על כך שממשל טראמפ למעשה מתמקד בעזה כסוגיה הומניטרית, שאלה הומניטרית, ולמעשה מנתקים בכך את הקשר שיש לישראל ולמצב בעזה. ג'ייסון גרינבלט וג'רד קושנר, צריך לציין, אדריכלי הכנס הזה, הם גם אדריכלי תוכנית השלום של ממשל טראמפ, שבקרוב, בשבועות הקרובים, כך לפי הדיווחים, צפויה להיות מוצגת לשני הצדדים. והתוכנית הזו, לפי הניו יורק טיימס, אגב, השבוע הולכת להיות שונה ממה שראינו מכל ממשל אמריקאי קודם, להציג פתרונות שפחות ישאירו מקום למסע ומתן בין הצדדים, אלא פתרונות ספציפיים לכל הסוגיות המרכזיות, כמו פליטים, ירושלים, גבולות, ולמעשה גם לאו דווקא יהיו אלה הפתרונות הקלאסיים שהורגלנו אליהם, כלומר, לאו דווקא מדינה פלסטינית בגבולות 67, כך שיהיה מעניין לחכות בשבועות הקרובים. התוכנית הזאת אמורה להתפרסם, כך לפי הדיווחים. עד כאן מארצות הברית. תודה רבה, טל. אז נראה שהפלסטינים מחרימים דיון שנועד להטיב איתם. כן, טוב, הפלסטינים כמו הפלסטינים יודעים לעשות מה שלא משרת את האינטרסים שלהם. ובאמת, תראי, המשבר ההומניטרי בעזה הוא לא פשוט. הייתי מציעה אולי שהעזתים בכלל, וערביי ישראל גם, וחברי הכנסת הערביי ישראל שנמצאים בכנסת, יבקשו מהכסף שמועבר לרשות הפלסטינית, שאולי פעם אחת לא ילך לטרור ולפיגועים, ואולי ילך גם לאזרחי עזה, אולי כזה, אתה יודע, פתרון שכזה. כן, נארי, יש שם פרטנר. אני לא מתווכח עם זה שהאחריות למשבר הזה ב-90% זה על החמאס המנובלים האלה. מצד שני, זה ענייננו משתי סיבות. א', כי יש לנו איזו אחריות ויש שם האזרחים, וב', כי זה יכול גם לבוא עלינו לרועץ אחרי זה. אז אנחנו לא צריכים את הפלסטינאים זה כזה. זה הגיע כך או כך. בוועידה לא פותרים במילה שום אבל דבר. אבל כל כסף שתביא להם ילך לחפירת מנהרות, לא, זה מסכים איתך, אבל צריך לעזור, צריך לחשוב על פתרון. כן.